שלום לך מנפרד אחי היקר. שלום לך מארץ ישראל, ארץ הקודש. החיים כאן, כמו שכבר סיפרתי לך, בסך הכל טובים, אבל לא קלים. המעבר מהכפר שלנו בגרמניה אל השדות והפרדסים אינו מובן מאליו אפילו אחרי 8 שנים שאני פה. פלסטינה הופכת מחלום למציאות, עתיד לעמנו, ליהודים. אנחנו כאן קבוצה של חברים מגרעין שלוחות, כרגע עדיין במגורים זמניים ליד פרדס חנה, ומקווים שיגיע במהרה הזמן שלנו להקים את הקיבוץ. כולנו כאן עובדים קשה יום-יום בשביל להגשים את החלום. אני עובד בעיקר ברפת, בפרות או בשדות. איתי בחדר גר משה כץ, מוישה, מבית ההכשרה בפרנקפורט. טוב שיש חבר קרוב לידי כל כך הרבה שנים. התחברתי גם עם איילה טננבאום, גם היא איתנו בגרעין. היא אחת מילדי טהרן. היא איבדה את כל משפחתה בשואה, מלבד אחות אחת. המסע לישראל עבר דרך אוקראינה וטורקיה ועד טהרן. משם הגיעה לישראל לפני 2 עם אחותה הקטנה. מה שמזכיר לי, האם שמעת משהו מאחותנו הקטנה אירמה ומאימא? אין לי מושג מה עלה בגורלן, וחוסר הידיעה זה גורם לי לדאגה גדולה. אני מקווה שהצליחו להימלט בזמן מהנאצים עם מחשמם. טוב שהמלחמה הארורה הזו נגמרה. זהו, אתה כבר לא חייל אמריקאי בחטיבה המוטסת מספר 82. בזמן האחרון אני לא יכול שלא לחשוב על האירוניה המשפחתית שלנו. אתה, מנפרד, לחמת לצידם של הבריטים בקרב לשחרור אירופה, ואילו אני, כאן בפלסטינה, נאבק נגד הבריטים, הממשיכים את מדיניות הספר הלבן ומגבילים את מספר היהודים המורשים לעלות לארץ ישראל. הבריטים הפכו מחברים לאויבים שלנו. בכל מקרה זה לא יעזור להם, כי היישוב פה מסגשג, והחלום של כולנו, גם שלי, אחיך, החקלאי והרפתן, הוא להקים כאן מדינה. שלום משה, שלום נפתלי. צריך להדליק את הרדיו. בחדר האוכל אומרים שהגיעה ספינת מעפילים מאירופה. מה? ספינת מעפילים? תכף תדע הכל. אתם זוכרים שתכף מתחיל השידור. שלום איילה. שלום נפתלי. אני רואה שאתה עדיין כותב את המכתב לאחיך. כן, לא סיימתי. יש לי הרבה מה לספר לו. זה טוב שאתה כותב. טוב שיש לך משפחה לכתוב לה. איילה, את יודעת שאנחנו כולנו המשפחה שלך. משה, צבי, גרעין שלוחות. צבי, תגביר את הווליום. בואו, בואו, השידור מתחיל. כאן שידורי כל ההגנה. אתמול בשעות הערב, לראשונה, פעלו כוחות ימיים בריטים לירותה של ספינת ההפלה עם הגיעה אל חופי שפיים. הספינה ברל קצנלסון נושאת על סיפונה למעלה מ-200 עולים, ניצולים, שארית הפלטה מאירופה. למרות מאמצי הצבא הבריטי, הצליחו לוחמי ההגנה להבריח את מרבית העולים אל היישובים הסמוכים, אך אחדים מהם נתפסו והועברו אל מחנות המעצר הבריטים. ארגון ההגנה לא יחריש ולא ישקוט אל מול מדיניות ההגירה הבריטית. זוהי זכותם של היהודים לשוב אל ארצם ואל מולדתם. עד כאן דבר ההגנה לפעם זו. תראו מה זה, רק לפני כמה ימים נתקלנו בפטרול בריטי. אתם מבינים שמעכשיו המלחמה לא תהיה נגד ידושים וביצות. עכשיו אנחנו נלחמים נגד הבריטים. אני ממש לא מבינה את זה. אני הגעתי לכאן עם סרטיפיקט מהבריטים. ועכשיו פתאום אסור להגיע לפה? מה השתנה פתאום? למה הם נלחמים בנו? חייבים לעשות משהו. מה אנחנו כבר יכולים לעשות? אנחנו לא חברי הגנה. אנחנו עיקרים, קיבוצניקים. אנחנו לא נשב מהצד. אנחנו בטוח נהיה מעורבים בזה איכשהו. רק שמעכשיו זה יהיה מסוכן גם בשבילנו. מסוכן? זה מסוכן? היהודים בערבות סיביר היו מאושרים להיות כאן במקומנו. אסור לנו להתלונן. חוץ מזה, לנפתלי שלנו לא יכול לקרות כלום. מי שחלה בילדותו בטטנוס ונשאר בחיים, מה זה בשבילו כמה קלניות במדים? מצחיק מאוד, מוישה, אבל להקים מדינה זה לא עניין מצחיק. הנה, תראה איזה הבדל. בזמן שאנחנו כאן מנסים להקים את המדינה שלנו, אח שלי חוזר לאמריקה, לשיקגו. הוא בונה שם את החיים הטובים שלו בלי הגבלות, בלי סכנות. ריבונו של עולם, אתם מבינים כמה ברי מזל אנחנו שאנחנו כאן? רק לחשוב על כל האלפים האלה שעברו גיהנום ושרוצים להיות כאן. עכשיו, בזמן שהבריטים המנובלים האלה... ברי מזל או לא ברי מזל? מה שבטוח שזה לא יקל על החיים שלנו כאן. מה שבטוח זה שמעכשיו העניינים הולכים להתחמם. כאן שידורי כל ההגנה. אתמול בערב בפעולת תגמול יזומה,
פשטו לוחמי החטיבות הלוחמות של ארגון ההגנה על תחנות הרדאר הימיות בתחנת משטרת גבעת אולגה ובכפר הערבי סידני אלי. מטרות פעולת התגמול הן להשבית את פעילות הרדאר הימי על מנת לאפשר לספינות המעפילים לחמוק מרשת הפטרול הימי הבריטי ולהעביר את המסר כי ארגון ההגנה ואנשי היישוב לא יאפשרו לכוחות הבריטים להמשיך במדיניות היד הקשה כנגד הזכות הלגיטימית של העם היהודי לעלות וליישב את ארצו מולדתו. אנו צופים כי הבריטים יגיבו ביד קשה, ועל כן קוראים למוכנות עליונה אצל כל אנשי היישוב. עד כאן דבר ההגנה לפעם זו. בימים האחרונים, מנפרד, יש מתח גדול אצל כולנו. החיים כאן הופכים להיות קשים מיום ליום, וכולנו חוששים שהם אפילו הופכים להיות מסוכנים תחת שלטון המנדט הבריטי. העימות הזה עם הבריטים הולך ומתחמם. בוא, נפתלי, יוצאים לעבודה. בהמשך אפרט לך על כך. חייב לצאת כעת לעבודה. כאן שידורי כל ההגנה. ידיעות מהשטח מאשרות כי אכן הבריטים פתחו בחיפושים נרחבים אחרי מבצעי פעולת התגמול. עיקר החיפושים מתקיימים באזור ישפון, חוגלה וקיבוץ גבעת חיים. חבר'ה, חבר'ה, תקשיבו, יש התראה. הבריטים מגיעים לגבעת חיים. נתנו הוראה לעלות על המסעיות. קדימה. כנראה שאנחנו לא היחידים שאולי הגיעו לגבעת חיים. לא תיארתי לעצמי שכל כך הרבה אנשים יגיעו. כנראה שמשהו רציני קורה פה. רבותיי, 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 שקט, בבקשה! רובכם אינכם מכירים אותי, שמי יוסף אשכולי, אני חבר בארגון ההגנה. אנחנו נמצאים במצב חירום. הבריטים כיתרו את גבעת חיים ורוצים לערוך חיפוש בקיבוץ. בשלב זה החברים הצליחו למנוע את כניסתם ואת החיפושים, אבל הבריטים מקיפים את הקיבוץ ומונעים כל כניסה ויציאה ממנו. אתם הגעתם לכאן, כולכם, לעין החורש, על מנת להיות כוח עזר, אם נצטרך לעזור לאחינו הנצורים. אבל מה בדיוק אנחנו אמורים לעשות? ההוראות שלנו הן להיות מוכנים לצאת לגבעת חיים, לשבש לבריטים את התוכניות ולמנוע את החיפוש בכל דרך אפשרית. בשלב זה נערך מסע ומתן. הבריטים החורבנים האלה, הבטיחו מולדת, תראה מה קורה עכשיו. בכל מקרה, אנחנו נחכה ונראה מה יעלה בגורל המסע ומתן. תישארו ערניים, תישארו דרוכים, תנסו גם קצת לנוח. מחר הולך להיות יום קשה, ארוך, מסוכן. מחר הולך להיות יום לא פשוט. מחשבה על החיילים הבריטים. לא יכול להפסיק לחשוב על מנפרד שנלחם עם הצבא הבריטי ואני עכשיו צריך להילחם נגדם. אני, החקלאי רפתן, הופך להיות חייל. מסתבר שאנחנו לא רק חקלאים, נפתלי. זו המולדת שלנו. ואם זה מה שנדרש מאיתנו על מנת להקים מדינה יהודית... זה העניין. מדינה יהודית. אם סוף סוף תהיה לנו מדינה והבריטים האלה ילכו מכאן. אבל לצאת ככה בידיים חשופות מול רובים בריטים? אני לא מאמין שהבריטים יעזו לראות עלינו. אני לא יודע, אבל לא הייתי רוצה להיות במצב הזה. המצב הזה הוא חלק מהמאבק שלנו להקים פה מדינה. חוץ מזה, היהודים בערבות סיביר היום מאושרים להיות כאן במקומנו. אסור לנו להתלונן. כן, כן, בדיוק, אסור לנו להתלונן. תראו, אולי המסע ומתן בכלל יצליח, ומחר נחזור כולנו לעבוד בשדות, ונפתלי יוכל לסיים את המכתב למנפרד. הבריטים יעזבו את הארץ. נקים את הקיבוץ שלנו, ונתחתן, ויהיו לנו ילדים. זאת אומרת, כולנו נתחתן, נקים משפחה ומדינה. טוב, אני בעד, אבל כדי שננסה לנוח בינתיים, נראה מה יהיה מחר. Sergeant? Sir. What's our status this morning? The troops are set up and ready, Major. As ordered yesterday, there's been a tight ring set up around the entire area.
bastard. You can rest assured, Major. No one will be interfering with the police force's search for those Jewish saboteurs. If those buggers are hiding in there, our police will find them. Meanwhile, Sergeant, remember, our job is to stop any interference or disturbance from outside protesters. No one, but no one, goes in or out. And if they come at us in force, sir? These people will learn the hard way that no lousy riffraff will challenge the British Army. Do you mean that we will open fire, sir? Yes, I bloody well do. Dismissed, Sergeant. Sir. חברים, חברים, שקט. כרגע נודע לנו שהמשא ומתן נכשל. הבריטים ניסו לחדור לגבעת חיים, אבל חברינו הצליחו לעצור אותם. אנחנו חייבים להתארגן במהירות, לצאת בצעדה לגבעת חיים ולשבור את המצור, כל היישוב היהודי מאחורינו. הגעתם מרחוק כדי לעזור לחברינו, כדי לעזור לגבעת חיים. אנחנו נשבענו לשבור את המצור, ואנחנו נשבור את המצור! קדימה! לגבעת חיים! קדימה! תשארו ביחד. כן, זה לא חלק מסוכן. כבר תתענתי ממך שמם ואת האוקראינים על נובלים. שום בריטי לא יוכל לעצור אותי. אנחנו איתך. הם לא יצרו אותנו. Stop! This is a closed military zone. You will not be allowed forward. אנחנו יהודים מארץ ישראל. זאת האדמה שלנו. זה הקיבוץ שלנו. שום דבר לא יעצור אותנו, אפילו לא אתם. If you continue, we will open fire. ויעיזו לראות עלינו הלבנות. This is your final warning! Load your weapons. Turn around! And go back home! חברים, קיבלנו הוראה לשבור את המצור. אנחנו חייבים להגיע לחברינו בקיבוץ גבעת חיים. קדימה! למען המדינה! למען המדינה! Fire! כאן שידורי כל ההגנה. חרף מאמצי החיפוש של הבריטים, שכללו מצור מתמשך, לא נמצאו בקיבוץ גבעת חיים לוחמי ההגנה. עימות חריף וטרגי פרץ בין מפגינים בלתי חמושים וכוחות הצבא הבריטי באזור הקיבוץ, למרות הברוטליות של החיילים הבריטים. כ-200 מפגינים הצליחו לשבור את המצור ולהגיע לעזרת חבריהם הנצורים בקיבוץ. אך במחיר כבד, נמסר כי יש נפגעים רבים מאש הכוחות הבריטים. ביניהם 7 הרוגים ועשרות פצועים. עד כאן דבר ההגנה לפעם זו. מר שטיינפלד היקר, בצער רב וביגון כבד, אנו נאלצים לבשר לך על מותו הטרגי של אחיך הרברט, נפתלי. אחיך נפל במאורעות שהתרחשו אור ליום 26 בנובמבר 1945,
בשדות עמק חפר במאבק לשחרור העם והמולדת. נפתלי נפגע משלושה כדורים בגבו וברגלו, אך לא סבל במותו. מי ייתן והאל ברוב חסדו יעניק לכם נחמה בבניין ארצנו, אשר למענה נלחם נפתלי ונפל חלל. אנו, חברי גרעין שלוחות, איבדנו חבר אהוב ונאמן. זכרם של נפתלי ושל חבריו שנפלו איתו, תהיה הרוח החיה של מאבקנו עד להקמת מדינתנו. חייהם הקצרים נקטעו בברוטליות. אבל שמם, זכרם וגבורתם ינסו לנצח נצחים בתולדות העם ומדינת ישראל. אנא, קבל את תנחומנו הכנים בברכת כי מציון תנוחם. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם. נפתלי, איילה שלוחה.